שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדברים שיש בהם שכחה. כידוע, המנגב ידיו בחלוקו, קשה הדבר לשכחה. אני רוצה לתמצת את כל ההלכות שסביב הדבר הזה. אדם שידיו רטובות והוא מנגב אותם בבגדים שלו, זה אסור הדבר, זה מביא שכחה לאדם. יש בזה ביור על פי הקבלה, שהבגדים של האדם הם מחזיקים את אור המקיף, ואז שהוא מנגב את הידיים, זה מסלק את השמירה. אבל אני רוצה לדבר יותר בפרטים, באקטואליה, באילו תנאים מדובר. אז הלכה למעשה כך. מה שכתוב חלוקו זה לא דווקא חלוק, זה כל הבגדים. אם היא גופייה, זה בסדר, כי גופייה מיועדת לספוג את הנוזלים. אפשר להקל, אבל חולצה, מכנסיים, חליפה, מעיל, אין לנגב את הידיים הרטובות בבגדים האלו. מה זה ידיים רטובות? רטובות לאו דווקא ממים של נטילת ידיים. כל רטובות, נרטב לו הידיים במים, גם צריך להקפיד בדבר הזה. לא לנגב. עכשיו, שמענו בגדים, זה רק בגדים. אבל אם למשל הוא רוצה לנגב בסדין שעל המיטה, הוא רוצה, יש לו איזה סדין, עכשיו הוא זורק אותו לכביסה, או לא, קיץ, הוא מתייבש. או לדוגמה, אפילו וילון. עכשיו, איזה מקום? הם מנגבים בוילון. כל אלו נקראים כלים, לא בגדים. אין בזה בעיה. אף שלא מקובל לנגב ידיים בסדין או בוילון, זה משהו אחר. זה כבר יכול להיות דרך ארץ, תלוי איך שהוא מתנהג. זה לא נושא שלנו. נושא שלנו, רק בבגדים של האדם, צריך להקפיד בדבר הזה. תודה רבה וכל טוב.